that you would. שחיים במשק ספר על הגבול. אופן העסק הזה של הגבול נותן עוד איזה מימד מסוים לחיות פה במקום הזה. לפעמים זה די קשה. עצם המקום שנשאר בדרך כלל קטן, תנאים של מזג אוויר שהם די קשים פה בחורף, די רחוק, קראנו לזה סוף הכביש. המצב הזה כבר קצת השתפר, אבל באמת הייתה תקופה שהייתה לנו איזה מין הרגשה כזו שזה באמת סוף הכביש. היום אני חושב שהחיים מתחילים לקבל פה צורה נורמלית. מה קרה השבוע במשק? חשבו ומי שיש לו אצבע. רוני, בבקשה. ניצחנו במשחק כדורסל. ניצח! התחילו במדידות מאחורי החדר של סיה, כי צריכים לעשות שם מקלט, ואת כל הדשא ליד החדר שלנו ירצו בשביל המקלט הזה. כשנכנסה בזוקה, התחילו לחפור את המשק, תעלות, עניינים. חייבת כל כך. ציפורים מסביב, ילד קט. אני בטוח שאני קט. אתה קט? אתה קט. אתה קט רובי. את קט רובי. יש לה בראש שקוראים לו לקט. צריך לראות... אני רואה שאתם התאמנתם, אתמול יריתם בסוף? כן, אתמול ירינו. אתמול גם כן ירינו פה. בסדר. אתה יודע שלפני כמה ימים שמו במטע 2 מוקשים. כן, על בתור הדרך. מטענים. על הדרך. אריק, מה עושים עכשיו במטע? עכשיו במטע גוזמים את התפוח המבוגר ומתחילים במטע הצעיר. השבוע הלכנו לענפים שקשורים בעצים. פרדס, מטע הר, מטע עמק ונוי. ראשונים נזמין את הדס וישי שהלכו למטע הר. בבקשה. שאלנו האם העבודה במטע נעימה. לדעתי אני חושב שהעבודה היא נעימה וגם מעניינת מאוד. נוטים בהר עוד איזשהו מטע השנה או בשנה הבאה? אריק אמר שנותנים למטע עוד שטחים יותר רחוקים מהמטע הזה. לילך? למה הולכים לנטוש שזיף אירופי? השזיף שלנו לא מספיק טוב? אולי הוא טעים, אבל הזן השני יותר טעים. וגם אולי שלנו לא מתפתח טוב, אז רוצים לשתול חדש. בפרדס כרגיל ממשיכים לקטוף. אני מוכרח לומר שבקטיף העבודה היא לא נעימה. בגלל שעובדים בכל מזג אוויר שרק יש. גם בגשם וגם בבוץ. שאלנו את במבי כמה כסף הרווחנו עד עכשיו, והוא אמר בערך 50,000 לירות. טיפוסי פה למשגב עם זה הפיצול בין העמק וההר. אין קשר בין ענפי השדה והשירותים בבית, כמו מוסך, מסגריה. כל זה גורם לטרדות ולעיכובים בעבודה. זה גורם לא מעט מרירות לפעמים. אבל לומדים לחיות עם זה במשך הזמן. ואם אין ברירה שתגיד לי כבר. אני אסתכל עוד מעט, אחרי הסידור בוא נסתכל, בסדר? אתה לא בורח עכשיו. מתי את בעיה לך? חכה כמה רגעים. מה יש? 6? חנן ישנו? רגע, למה לא? מה שחוזר מחר לעבודה? מתי את רוצה את בת? אתי איננה. למה לא? אתי איננה. היא נותנת תורנות בחדר אוכל. אז אני אומרת לך שאין לי את מי לתת אפילו לשעה וחצי. שלום. אני להיות יום שלישי. רחל, אני אומרת היום. מי בית ערב? קודם כל. לא יודעת מי עבד היום. איפה יש פה מישהו? שלומית. היא יוצאת. דווקא לא פתח טוב. מה זה היה הבום הראשון? מה זה היה? היה קודם בסביבות, מתי זה היה? בסביבות 5 היה אחת. זה היה צריך לדפוק תכף בחזרה. אם ידפקו ולא נענה תכף, אז הם יעשו שמח פה, הם ידפקו כל פעם.
היה אצלנו בחדר, אז אני שואל, אתה שומע פגזים? הוא אומר לי, כן. מה, הפגז הראשון, זה היה נשמע קרוב. מה? זה לא היה פגז, זה ראש, זה היה בזוקה לכיוון המגדל. זה היה קרוב, זה היה... כי ההוא מהמגדל אמר שהוא ראה אותו בתוך הוואדי. התפוצץ? לא, את היציאה בתוך הוואדי. בזוקה? יכול להיות שיש בזוקה מאולתרת. גם יכול להיות. לא רואים את היציאות שלהם, לא רואים אף פעם את היציאות שלהם. לא רואים מאיפה הם יורים. סתם דווקא. יש. עובד. טוב, הכל מוכן לירי. די עם זה. מה זה היה שם עם המטאטה? אני לא הבנתי בדיוק. מה? המטאטה שיורה ושאינו יורה. מה בדיוק הייתה הכוונה? באופן כללי אני מכיר את זה. אתה לא מכיר מטאטה יורה. אתה לא מכיר את הבעיה הזאת אצלך. אבל היה מתלמש עליך, מה? היה מטאטה, היה שלב אחד שהמטאטה לא ירה. אחרי זה ירה. אבל מקום זה אחר. אנחנו עוד נראה. מה? אומנם הזמין את החבר'ה לברית, אבל... מה? לא, זה כבר, זה מוסלח כבר. רגע, יש אישורים? יש פתקאות? לך תביא קוניאק. נראה לי שיחיו פה תמיד, יהיה פה מקום בית, כמו בכל מקום אחר בעולם. בהתחלה כל החבר'ה שלי וההורים שלי התייחסו לזה שאני נמצאת בקיבוץ כשיגעון חולף. עכשיו מנסים להשפיע עליי שזה לא דרך חיים ואני צריכה להתחיל לחשוב על העתיד שלי, אבל אני חושבת על העתיד שלי ואני מחליטה שאני נשארת פה. מה שאני רוצה בכל אופן ללמוד זה חקלאות, זה מה שמעניין אותי. נפגשתי עם זה עם החקלאות פה. תמיד אהבתי ביולוגיה, רציתי ללמוד ביולוגיה. אחרי שהתחלתי לעבוד פה בחקלאות, התחלתי גם ללמוד חקלאות. אבא שלי הוא עובד גם במוסך וגם לפעמים יש לו כל מיני תחרויות בהתאבקות. בתנועה היו חבר'ה שהתעסקו בבוקס, שהתעסקו בספורט, בהאבקות. הלכתי לראות, מצא חן בעיניי. זה היה בערך בגיל 14-15. זה הלך לי לא רע. תמיד הייתי, כמו שאומרים, בעל גוף. זה הלך לי טוב. והמשכתי. אני מין טיפוס כזה שאני לא מזניח דברים. אז ככה שגם העובדה שגם עד היום אני נשארתי בקיבוץ. איך זה נראה לי להיות חבר קיבוץ 17 שנים? אני יודע. נאמר התרגלתי, נאמר השתרשתי וזהו. יותר אליי את המשקל, יותר אליי את המשקל. כן, כן, נו, עוד פעם. I took my baby to the St. James in Pearl. Somehow baby lying there, oh, stretched on a cold white table, so cold, so sweet and so fair.
I'm here because I like the place. And the place likes me, I think. We communicate much better here. We can ask anybody for help and we get it. Sometimes. Miskavama's my religion. A chance to do something. I know it's only growing cotton, but somebody's got to grow cotton. But you'll never find another sweet boy like me. Now I got 6 pretty girls for my pallbearers. Let a horse sing my funeral song. Ooh, with a red hot band just beating it out, raising hell as we roll along. למקום כולם, זינגו למקום. זינגו למקום, למקום. הכלבים האלה הם כלבי שמירה. היי, שיהיה שקט שם. הכלבים האלה הם רצים על כבל, והם מכסים את האזור המזרחי של המשק, ששם הגישה קשה לשומרים. אם מתקרב גוף זר, הם נובחים, ואז זה התראה לשומרים. שקט, שיהיה פה. בגבול הזה שלנו יש קצת בעיות. פה ושם איזו הפגזה או קצת יריות, אבל... אנחנו חיים פה, יודעים שהגבול הוא כמה מטרים ספורים מאיתנו, ובכל זאת חיים את החיים הרגילים. החיים פה, יש סיכויים לעתיד. בייחוד עכשיו, התקופה הזאת זה תקופה של התפתחות למשק. ככה שיש סיכויים. אם נזרוק מבט לאחור ונשאל את השאלה אם הייתי חוזר על אותם דברים שעשיתי עכשיו פה במשק, או אם הייתי בכלל בא להנה, אז הייתי אומר שכן, אף על פי עכשיו אני יודע שזה לא קל. אז לא ידעתי, עכשיו אני יודע שזה לא קל, אבל הייתי חוזר על אותם דברים, אני חושב. התרגלתי לחיות עם הערפל, עם המקור, עם הרוח. זה חסר לי אם זה איננו. אם אני מבלה בדרום, בחופש. חסר לי רוח, חסר לי אוויר. חסר לי כל את הקונטרסטיות הזאת של מזג האוויר. זה פנטסטיקה. אני נוסע פה בדרך כבר כ10 שנים. זה עוד לא משעמם. הנוף הזה אוגר בתוכו כל כך הרבה. כל שעה זה נראה לך אחרת. זה שווה את האדם.